ערב טוב לכם, אנחנו סינגלס, התוכנית שמוכיחה שלכל פח יש מכסה, והיום יש לנו תוכנית חגיגית במיוחד. משטחים תאומות זהות? מה עובר לך שם בראש? אני רוצה פעם אחת להיכנס פנימה ולראות. לא, אנחנו לא משטחים תאומות, בעוד שבוע מסתיימת העונה שלנו, יעלי. ורגע לפני שזה קורה, הכנו לכם שבוע ספיישלים עם האנשים שכיכבו בדייטים שלנו, כמו שלא ראיתם אותם אף פעם, עם רגעים שלא תאמינו שקרו ועם מצבים שלא ידעתם שיכולים לקרות. ירום? ירום, נפשי, לא פיזי, אבל עזבי אותך עכשיו מפורנו. אם זה נפשי, אז בא לי לראות. את יודעת איך מכירים, יעל, הכי טוב אנשים שרוצים להיות בטלוויזיה? פפרצי? יותר טוב מזה, רואים את האודישנים שלהם, הם באו אלינו למשרד, תחקרנו אותם, בחרנו את הטובים ביותר, ובואו תראו איך נראו הרווקים והרווקות שעשו לכם את העונה בפעם הראשונה, שאנחנו פגשנו אותם. וואי, וואי, וואי. זה too much. אליאל, חקלאי האורז. נתחיל בזה שהחברים שקוראים לי ברבי. מכונה ספארק. מי ספארק? אני בחורה שלשב איתה והיא אומרת לי, אתה פרפר. יש ילדים שנולדים להיות טייקונים צעירים. אני רגילה שאחריי, תמיד אחריי. אני דמות מאוד מאוד מוכרת בדימונה. איפה אתה צלם? באשדוד. סילמון. לשים את עצמך בצלצול ועל השומר מסך, זה לא קצת נרקיסיסטי? לא, זה ליאור נרקיס. אני פרפקציוניסט, אובר. אני טוב לב, אובר. אני בן 20. אני בשלן למופת, אי אפשר לתאר דבר כזה. אני אדם מאוד אינטליגנט, מאוד נוח, מאוד כיפי, מאוד חכם, אחד המצחיקים, בנות ואין צדקי, רק אלוהים בשמיים עדי, מה עשו לי כדי להביא אותי למיטה, לא צלח. כאילו אני חושב שאני המאהב האידיאלי. אני באה מבית דתי, נולדתי בבני ברק, חזרתי בשאלה בתשובה הייתי בארצות הברית. לאן אני אמורה להסתכל אלייך? אליי! אין לי גבולות, מסוגלת לקנות כזאת, גזורה כזאת אחרי משוגעת. בארצות הברית הייתי כמה באמצע הלילה, בא לי לעשות פירסינגים, כמה, לא יודע, דברים, לשבור אותם, אני אוהבת כוח, שליטה. אני כותבת שירים מרגשים מהם, מעניינים את השערות, מצמררים. הכי כיף לי בעולם עושה מה שאני רוצה. מה אכפת לי? אני לא מפחד, כלום, אני מפחד מכם. כאילו, תביא לי עדר, לא מפחד, נלך על הכל, לא משנה. מה שאלת? ארטקור, שזה יוצא, זה יוצא. על מתי? בדייט הראשון יוצא לדבר עם בחורה על הדברים הכי ארטקור שיכול לקרות לה בחיים שלה. שיחות סקס, לשבת לדבר עם בחורה על שיחות סקס שהיא בחורה פתוחה, נפתח לה צ'קות, תבינה לאן היא הגיעה. לגמרי. רס מתגזגזי, כאילו... ואני יודע מי אני גם. מה קורה? אני הדייט לך. אני אשמח. כל בחורה שאתה יכול לשים, אני לא צריך להגיד לך, אמיתי אני חושב שכל בחורה שתשים אותי איתה, אני מצליח להתמשות. אני יודע שזה שחצני ואת אל תסתכלי מהצד, תגידי לי שחצנו שאני הולך, זה לא הולך לי טוב, יוצא לי איזה 5 פעמים סקס בשבוע, אני יכול לשאול עם 200 בחורות בשבוע. זה מין איזה טירוף. אני עכשיו חושב שאני חולה עץ, אני לא חולה עץ, עשיתי בדיקה. זה בדיוק הנושא שנפלת עליי, שזה המומחיות. יש לי חבר שגומר הגיעו כמה חצים, יש לך פה כל בר שאני הולך, יש לי חצים, זה נקרא חצים, אנחנו קוראים לזה חצים. תקשיבי, זה חשוב שתדעי. אני כולי אוזן. חוזרים מתקשרת, זה משהו מקצועי. בעיקרון המטרה בסוף הדייט זה שתשכב איתה? ואצלי? כן. כן. או שלהתחתן בסוף הערב. איזה חמודים. מקסימים. כל העונה עפנו עליהם. כן. אבל צריך להגיד את האמת, באמת שכל הכבוד להם שהם בכלל מוכנים לצאת לבליינד דייט. הרי זה סיוט אחד גדול לדבר הזה. מה זה סיוט? זה לא מילה, זה גם דייט ראשון, שגם אם אתה יודע מי השידוך זה סיוט. נכון. אבל בליינד דייט זה המוות. זה המוות, בייחוד הרגע הראשון. כאילו, מה קורה לך? אתה מגיע, ואתה קולט שאתה בשוק, כאילו, מהיצור שיושב שם. כן. מה אתה עושה? כאילו, אם אני עכשיו באה, אני נכנסת, אני רואה מישהו שיושב והוא, אני לא יודע, הוא מחריד. כאילו, מה אני עושה? אז מה את עושה? אני מתיישבת בסבבה, כאילו כיף, אני מקיאה עליו, מה אני עושה? את תיארת עכשיו מה קורה לבן אדם שיוצא לדייט איתך, יעלי? סתם, מה קורה לך באמת שאת מגיעה לדייט כזה ו... מה, האמת שלא, אני לא יודעת, כי מה, לא תמיד כאילו היה. מתחיל לך טוב בדייטים ורק אחר כך זה מתדרדר? ברור, שהם מכירים אותי. כן. לא, סתם, האמת היא שאני באמת, אני אף פעם בחיים לא יצאתי לבליינד דייט.
די, אין מצב. נשבעת לך, לא, כי אתה יודע מה זה בליינד דייט? זה הימור, זה כמו קזינו, זה כמו לקחת סמים, אפשר לקבל מזה דום לב. למה אני צריכה את זה? יבוא לי איזה טרקטוריסט פתאום, או איזה מוכפוף, אחד שיקריא לי שיר, כאילו, בדייט, או איזה זמר, סתם. תוך דקה אני חוזרת לתרופות ולאלכוהול, ולדיכאון קשה. אבל רגע, לפני ההתאבדות, מה אם את כן זוכה? שמת לב לזה. כן, כן, את תכף נותנת פה פרס באירוויזיון. רגע, אבל 1 ל-30-40 דייטים, יכול להגיע איזה בחור חתיך, הורס, מצחיק, שיעיף אותך. לא, עידו, זה לא שווה את התקף חרדה. לא לי. לדעתי, בשבילי. איך את מסבירה את זה אז שפעם שידחת לי חברה שלך? יאו! אתה זוכר? איך אני אשכח? ואיזה אפס יצאת. זה אני. המסכנה הזאת היא כבר חשבה שכאילו אתה מגניב וזה, ואולי ילך, ואתה היית אידיוט. לא אידיוט, הייתי חולה, לקחתי המון כדורים וגם הייתי מסלול רצח. היא אמרה שאתה לא דיברת כל הדייט. ואתה יודע מה, באמת, אם היית יושב איתי ככה בדייט, היית מת. יושב ושותק. היית מת. אני הייתי שותה, מזיין את המוח, ואז הייתי לחצת שאולי היית שותה כי אתה לא בעניין, או שאולי היית סתם פגר. אתה מכיר את זה? ברור, את יודעת, בדייטים הרי מרוב שאתה בוחן את הבן אדם, שנייה אחת הוא נראה לך חכם, שנייה אחרי זה הוא נראה לך אידיוט. שנייה אחת אתה אומר, בוא, איזה יפה היא, ואז היא טיפה עושה עם הפנים כזה ככה, אתה אומר, איזה מכוערת, מה זה הפרופיל הזה? זה קטע, זה קורה לי גם איתך. אתה יודע, לפעמים... אצלי יש רק יפה? הוא חכם או... יפה ויפה יותר. הוא יפה או לא? אני מנסה להבין... זה סיוט, באמת. אני מעדיפה להישאר לבד, מאשר לצאת לדייטים. אתה יודע למה? למה? כי באהבה אין חוקים. מה ששנוא עלייך, יעלי, אל תעשי למשודחים שלך. בואי תראה, אנשים אמיצים עכשיו, ברגע הראשון שהם פוגשים את מי ששידחנו להם. אוקיי. אתה יודע מה? בסדר. שלום. שלום וברכה. היי, שני. גולן. היי, נעים מאוד. שני זה מתנה, את יודעת שזה דבר שעונדים אותו. שני זה צבע אדום. אז למה הבאת אותנו לפה? אני בעיקרון איש מחשבים כזה, אבל אני אוהב גם את כל התחום הספרותי וכאלה. תקשיב, אני חייבת לקטוע אותך, אני חייבת לשאול. יש לך מגן דוד. נכון. מה הסיפור מאחורי זה? זה 200 ימים שלי. אבל יש השקפה פוליטית. לרוב אדם שיענוד שרשרת של מגן דוד יהיה ציוני, ימני, לאומני. אני כאילו כן בחור שהוא קצת מאמין. אתה מאמין באלוהים? כן, מאמין באלוהים. אוקיי. למה? למה אוקיי? אין אלוהים. איך את יודעת? אין אלוהים. תוכיחי לי. הלו. להאמין באלוהים זה הדרך הכי קלה שאפשר. אקזיסטנציאליזם. כאילו... אני צריכה להתמודד עם חוסר המשמעות של הקיום, אקסטרה. אוקיי. אין הרבה מה להגיד. אז רגע. אז אתה סחי, אני היפסטרית, אני מגניבה, אתה משעמם. מה עוד החלטנו? תחביבים. אני כותב. כותב, מה אתה כותב? אני כותב שירה. אתה כותב שירה? אני כותב שירה. מישהו פעם שמע את השירה הזאת, ביקר אותה? אני כותב את זה בשביל עצמי. ככלי תרפויטי. כי מה? שלום. שלום. היי. אליה. בנג'י. נמרוד. בראקוורד? לא ידעתי ש... יואו. אז... רוצה לקחת דקה לנשום? אני שומעת מבטא. אוקיי. מאיפה? מטקסס, דאלאס במקור. עבדתי באוסטין. No way! What? מה עשית שם? That's crazy.
I never went on a date like this without, I mean, I went on dates without seeing the guys, but not. But not, you know. Yes. זה הכל עניין של מראה. באמת? בסופו של דבר, אתה מבין? כי זה מה שנותן לך סבלנות להקשיב ולרצות לחזר, לא יעזור כלום. אני חושב שזה הרבה פחות ממה שאנחנו חושבים במראה. אני לא אומר, ברור שמראה זה חשוב, אבל תכלס, אם את רואה שהדייט דומה לך, והוא באופי ובעולם, ואתם מתעניינים על אותם דברים, אז... עידו, מה אתה מזיין את המוח? תגיד לי, בואי נתערב שאם זה לא כוסית עולם, כאילו, כמה אתה יכול להקשיב לה? היא נורא מעניינת, גם אם היא, תקשיבי טוב, גם אם היא יפה שזה למות, אם היא מדברת שטויות, אני אומר לך, זה לא יעבוד. לא, זה ברור. אנשים אומרים דברים בדייטים שאסור להם להגיד. היה לי פעם דווקא מישהו איזה מאוד מאוד חתיך ומדהים וחמוד, זורם, באמת, כאילו כבר הייתי די דלוקה עליו, ואז פעם התלבטנו כזה לאן ללכת, ואמרתי לו, אפשר ללכת לשם, ואפשר ללכת לשם, נעשה סיבוב, נעשה זה. שיחקתי אותה מגניבה, אז הוא אמר לי, אוטובוס. זהו, נגמר. מת. בוטל. טוב, אבל יש גם את, את יודעת, מתה. אלה שמדברים לעניין, כמו הייתה מישהי אומרת, ואז אומרת, בונה, זה נורא מזניב. זה הסוף שלי. זה דמעות בעיניים. אבל תדעי לך שלא תמיד כל ההתחלות גרועות, לפעמים אתה בא לדייט ויש ממש קליק על ההתחלה. קליק? אני נורא אוהבת שאתה אומר קליק, עידו, זה מדליק אותי. אני מתנצל, המילה קליק היא באמת טעות שלי, אבל בואי תראי, את ההתחלות הטובות שלנו דווקא. טוב. אוי נו, אל תגיע עליי כל הזמן. במקרה, הכינותי מראש. איזה ג'נטלמן. תגיד, אתה מייצר הרבה כאילו אקשן ורעש וזה, כדי שלא יראו את הרגישות שלך מבפנים? כן. בפנים כל הדאווין, הכי ביטחון, לא, יש ביטחון, באמת. הכי צחוקים, ובפנים רגיש בטירוף. מאוד. בוא נעשה תחרות מי יותר רגיש. אני רואה חתולה, אני בוכה, אני רואה קבצן ברחוב, אני בוכה, אני שומעת שיר, אני בוכה, אני רואה פרומו, אני בוכה. אל תציע לי ניסויים כזה בכלל. שנייה, לא מציע לך. של ליאונרדו דיקפריו. שהוא שקע במים. בכית או לא, רק תגידי לי את זה. בהיסטריה. גם אני. כן, התייפחתי. כפיים. I've been alone with you inside my mind, and in my dream I've kissed your lips 1,000 times. Hello, I've just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. חיכיתי לחיוך הזה. שכחתי את המילים, כי אני כל כך מתרגש ממך דנה. 'Cause you notice what to say. לא, אני לא שר לך, אני שר לה. And you notice what to do. אח שלי, תן לה לשתות מה שהיא רוצה. קפה. אחד קפה לדנה. לאט. עכשיו תרדי. כן, לאט. אני לא כזה ג'לטלמן ברגיל, אבל מפנק אותך בשוקולד מתוק עם פרח, שיפנק לך את הלב קצת, מה? איזה חמוד. לא, לא מעשן את אדום. לא מעשן את אדום? לא. יאללה, תעופי על זה. חיים, נשמה. אתה לא מבין כמה אתה שונה אנו מהפייסבוק, אין לך מושג. גם את שונה. לא, בקטע קיצוני כאילו. מה את מספרת? שיוואווה. למה שיוואווה, אבל... זה מעליב אותי שאתה אומר שיוואווה. מה פתאום? אין לך בכלל צ'אנס להיעלב ממני. אני את כמו שיוואווה? שיוואווה אנקונדה, לא סתם שיוואווה. סבבה. את חמודה, קודם כל. את אחלה חמודה. אני חייב להגיד לך שאת חמודה. כן, גם אותה חמוד. את אחלה חמודה. תדעי לך שאני חושב שפיצחתי את הגנום, סליחה על המילה המפוצצת, כן, של הדייטים. מפוצצת. כן. כן. אם זה דייט טוב,
כמו הדייטים שאנחנו רואים, הדייטים שהצליחו, וגם אתה בעניין, וגם הצד השני נראה לך שמאוד בעניין. ברגע הזה, ברגע השיא, ללכת הביתה. ללכת הביתה? כן, עכשיו, באותו רגע. לא, אני לא מאמינה בזה. אולי יש שיא יותר גדול בהמשך. תאמיני לי שאם הלכת ברגע שהיה לכם דייט טוב, אז יהיה דייט שני. הכי חשוב הרי זה לעבור את המחסום של הדייט הראשון. אבל אם זה כיף, אז למה שאני אלך, עידו? אולי בגלל זה את ערירית? ערירית ואתה בוק. נכון. תדעי איך כשאני הייתי רווק, יצאתי עם איזה בחורה, היה מעולה, צחוקים, שתינו, הלכה לשירותים, הלכתי הביתה. אתה פשוט מפגר. למה היו אחרי זה כמה דייטים ממש טובים? מה זה? מה הלכתי הביתה? אתה יודע מה אני הייתי עושה לך? הייתי גומרת אותך. לא, אתה לא מבין, אתה היית רואה שחור כל החיים, אני לא צוחקת. למה? נגיד היית סיטואציה אחרת שבה אתה מלווה מישהי הביתה, מתחת לבית שלה, ואתה הולך ואתה אומר לה, היה מגניב, לילה טוב, ולמרות שיש את העניין הזה של לעלות או לא לעלות, אתה הולך הביתה, אין יותר טוב מזה. אם ככה אתה מתנהג שהדייט טוב, אז מה אתה עושה אם הדייט היה גרוע? אותו דבר, רק אחר כך אני קצת מסנן, אומר שהיה אחלה ומשקר. אחלה חמודה. כן. אתה פחדן. זה אני. אתה פחדן, אלוף, זה הכי גרוע. שנראה לך שהיה דייט מגניב, היה סבבה, אני אומרת לו טלפון, אל שלי, ומה זה נדלק עליי, כאילו, באמת. כן. ואז הוא נעלם, זה באמת, זה לא לבריאות שלי. למה? הכבוד. האגו. האגו. באמת שאני אמות. אני אמות. אבל סיום של דייט ראשון, בכל מקרה, זה סיוט, זה מלחיץ, ואם צד אחד לא מעוניין, אז זה שואה. זה שואה. אסון. נורא, זה מחריד. אז איך היה לך היום איתי, כן? מה את חושבת? תכלס. היה לי, תקשיב, היה לי קליק מהדקה הראשונה שאתה יודע, נכנסת הביתה, וזה זרם לי, והיה לי מצחיק. עכשיו אתה תגיד לי, אני עכשיו דיברתי. טוב, מבחינתי, אם זה לא קורה לי, אז כאילו, לא יודע איך להסביר את זה. אני לא יודע איך להסביר את זה. אני לא יכול להגיד, לשקר ולהעיד על עצמי, היה לך קליק מהרגע הראשון. אל תאכלי את זה. אחרי זה אם תרצי להתנשק איתי, אני לא אנשק אותך. זה שום. אם הייתי חבר שלך, היית מסכימה לעבוד בתור ברמן? לא. למה? לא. כי זה לא משהו רציני, תודה. כלום לא מוחזק. עזבי ברמן חתיך, אני לא מדבר על ברמנים חתיכים, אני מוציא את עצמי. וואי, אתה ממש... אתה עף. אם אני אומר, נשחק כמו את החובה, מה את אומרת? יאללה. אין אצלי אמת או חובה, אני משחק רק חובה או חובותיי. כן? אני חושב על משהו מעניין. מה יכול להיות שמאמין עם שיקה? למה נראה לך שאני אגיד לך, תנשק אותי, כאילו... למה? כי את רוצה לשק אותי מהים, אז בגלל זה בא לך נשק. וואי, אתה עף. יואו. אני לא יכולה. אני לא אוהבת שהצד השני עף על עצמו. אני לא אוהבת, אני רגילה שעפים עליי. היה חלקי מנצנץ, לא היה ממש מנצנץ. מעלי? כן. את בחיים? כן. מה, אף פעם לא קיבלת קינוח כזה? מאמי מגניב וקורא, אבל תתלבש, תשנה. תותים? בללם פפם. תותים, בללם פפם. עולם אחר. יש בך את האש. אתה בן אדם בלי חוקים, בלי גבולות. אבל זה היה too much, baby. ביי. ביי. ביי, זיון. ביי, בוק. ביי. ביי. לא, אל תהיה ציני. אל תהיה ציני, עידו, זה לא נעים בכלל. וזה עוד אנשים שחיכו יפה לסוף הדייט. נכון. לדעתי, אחרי דקה הם ידעו כבר שזה לא מתאים.
שעה וחצי אתה יושב מול בן אדם, ואתה לא שומע מילה ממה שהוא אומר, כי אתה כל הזמן מתכנן מה תגיד לו בסוף. בסוף, אבל יש גם את אלה שמקשים על הסוף. אולי ננסה עוד פעם, אולי נצא לעוד דייט. יש לאלה שלא שומעות, שאמרת להם שזה לא מתאים, הם מתעלמות. אז נדבר מחר? כן. לא, לא נדבר מחר, זרקתי את הטלפון לים. כן, כאילו יש איזה... אין, עושים... יש מסך, לא שמעו, לא שמעו. אולי צריך להמציא איזה סימן מוסכם, כן. שאומר, זה היה דייט מחריד בעיניי. מה זאת אומרת? כמו שיש דייט טוב, אתה לא צריך להגיד שיהיה ערב טוב, היה דייט טוב, אתה דופק נשיקה, נכון. אתה... אותו דבר לדייט גרוע, סימן שמחריף. יש סימן כזה, זה נקרא נשיקה על הלחי ולחיצת יד. לא, זה אומר לא. שלא ניפגש אף פעם. מה, גמרו איתך דייט בלחיצת יד? לא, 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 נראה לך? אבל פעם, תודה רבה, היה נעים. אבל פעם אני אמרתי למישהו, אולי נתנשק, אז הוא אמר לי, לא, לא נתנשק. וואו, זאת השפלה אמיתית. זה יותר זה אלבון. ואני, אם דייט לא נגמר בנשיקה מטורפת, זה גם לא דייט מוצלח בעיניי. נשיקה זה דבר רומנטי, שאומר אם יש איזה חיבור, או היה מגניב, או יש כאילו חייב להיות נשיקה אחרי דייט, לא? בסדר, אז את כועסת שבן אדם לא נשק אותך פעם מזמן, שלא נשקתי. אני לא אהבתי את זה, עידו, אצלך. אני מתנצל, אני רוצה לתקן את מה שהיה אז. תודה. אל תגזימי. התכוונתי שאני אראה לך את כל הנשיקות הלוהטות שלנו מהדייטים. יש, יש, יש. My first kiss went a little like this and twist and twist. My first kiss went a little יכולתי להתנשק. בכללי כאילו לא דווקא הייתי אז עושה לי איתך. איך אומרים אני רוצה לנשק אותך באנגלית? לא, סתם, אני שואל, אל תלחצי. אומרים I would like, זה הייתי רוצה. I would? I would. I would. Would like. I would like. To kiss you. To kiss you. מה אני צריך לעשות בשביל to kiss you? אז תגיד את המשפט, ואז נראה אולי. וואלה, נחזור את המשפט הזה. I would kiss you too. לא. עוד פעם, תתני לי, נו, I would like to kiss you. I would. עוד פעם, אני בעיה. would. I would. would. I would like to kiss you. I would like to kiss you. like to kiss you. אבל יפה. עכשיו אני רוצה להגיד לך כמה סוד כמה. השניים האלה נצנצו. הבנת מה אני אוהבת? כן, כבר הבנתי מהיום הראשון שמה את אוהבת. אני אוהבת שמכם, כן? סתם, אם חבר שלי ייקח אותי לכיכר המדינה ויסתובב איתי לקנה לי דברים. יש לי מספיק חברים בכיכר המדינה, חנויות שם, אין שום בעיה, אפשר לקחת אותם פתאום בכיכר המדינה. פתאום התעוררתי. התעוררת? טוב. I'm sexy and I know it. אישה צריכה להיות אישה סקסית, מעבר ליופי שלה. אני סקסית? המון נשים הכרתי. אני סקסית? עוד לא בחנו את העניין לא, כאילו בקטע, אתה יודע, אנחנו צריכים להכיר. ואני אומרת לך שאני עולה לבר. לכי על זה. וואלה, עולה. A clue what you're doing. You can play brand new to all the other chicks out here, but I know what you are. What you are, baby. Womanizer, womanizer, you're a womanizer, oh, womanizer, oh, you're a womanizer, baby. You are, womanizer, womanizer, womanizer. Boy, don't try to front, I know just what you are. Boy, don't try to front, I know just what you are. Womanizer, womanizer, you're a womanizer, oh, womanizer, oh, you're a womanizer, baby. האמת, כמו שאמרת, בעצם, הנשיקה, בסוף זה חשוב. בטח, ברור שזה חשוב. זה לפעמים גם מרים לך או מוריד לך לגמרי את העניין בדייט. אתה יודע, אם הבן אדם, נגיד, עם לשון קצרה, אתה יודע מה זה? מה זה? לשון שמחוברת פה למטה?
אתה יודע מה קורה? אוי, אוי, אוי. אי אפשר להמשיך את היחסים אחרי לא. דבר כזה. לא, לא. כאילו, אחד שבא לנשק אותך, ואני אומרת לו, כאילו, תוציא את הלשון, זה... רגע, תראי. אתה יודע גם מה דוחה? נו. ריח של בריאות. אני לא יכולה לסבול את זה. מה, ניקיון את מתכוונת? לא ניקיון, משחת שיניים, כן. לא, גאון. מישהו שהוא לא שותה, הוא לא מעשן, הוא דווקא, אני אוהבת כאילו את הריח של המאפרה. לא ריח כזה של קינוע בפה, של או אחיז ואז ריח של פצע בקיבה. עם מי יצאת? עם אנשים שירו בהם? מה זה פצע בקיבה? תגיד, עם אנשים בני 70? כן. כאילו, אתה מכיר את לי? יש לי מעיר רגיז. זה כבר, הלך. נכון. הלך, עזוב, בסדר. טוב, בכל מקרה, זה לא משנה אם הנשיקה הייתה טובה או לא, אם הדייט מוצלח או לא, מה שחשוב בסוף הדייט זה שאתה יכול לשחרר את הנוד הזה שהיה כלול לך כל הפגישה. הנוד, הנוד בסוף אלוהים, הדייט. הנוד, לא שאני מפליצה ואני יודעת מה זה. לא, אני בטוח ממש שאת לא. לא, תראי, אני בטוח שאת אף פעם לא עשית כאלה נודים. טוב, את תספר לי בשבוע הבא, יעלי, אנחנו חוגגים שבוע שידוכים אחרון וחגיגים עם דייטים, שתרשי לי לומר לך בעדינות, יעיפו לך את התחת. לא מאמינה לך. תציצי. מה? תציצי. אני עינה ויצמן, 25, מנהלת עסק מאוד גדול של רקדניות, מיצגים. אני ורולי מכירים מגיל 10. אני רולי אייזן, בן 26, אני עושה מוזיקה. היא מסתכלת עליי במבט רומז, אני מתקרב אליה ובידה אוחז. נראה לי שהגיע השלב שאני והוא צריכים לראות לאן זה מתפתח. הוא לא יודע שאני פה. הוא לא יודע גם שאת פה? הוא קיבל כרטיס טיסה, בעילום שם. שלום. רולי אין לו מושג שאני פה. ואם את לא יודעת איזה הזיות. מה קרה? איזה אחת הזמינה אותי לאילת ככה בהפתעה. אמרתי, אני מתעבד, נוסע. יפה, אני רואה שתכננת הכל, כאילו. כן. נבוש, איפה קראתם שבח? מה זה? עוד מעט, עכשיו אני בפן רגשי. רוצה להתחתן איתי עינה? טטטם. זה סיפור של 15 שנה. תביא את היד, תביא. אבל זה אף פעם לא באמת קורה. רולי, די טעויות. פעם עשיתי טעות עם הבת שלך? לא, אל תשכח שאני פה, אני לא בצפון, אני 10 דקות אני אצליחה. כמה אהבה יש פה, כמה אהבה. מה הסיפור שלך? מה הסיפור שלך? את יכולה להתקרב אליי קצת? לא, ממש לא. למה? כי די, לא אני רוצה לחבק אותך, אבל לא אסור. בהתחלה הרגשתי שזה ממש זה, ואחרי הקרח היה לך איזו התנהגות של גבר, כאילו... פנק אותי. נעים מאוד, אני מתקשרת עם המלאך הנאל. יש לך אומץ לשאול לחתונה? מה? דייט בהפתעה. איזה אומץ יש לאנשים? תראי, זה לא סתם דייט בהפתעה, הם החברים הכי טובים, והחליטה שהיא רוצה קצת יותר מזה. זה ממש כמונו, עידו. אולי אני גם אסע לאילת, אני אחכה לך במלון. סי. לא בטוח שאני אגיע. אנחנו נתראה בשידוך הבא. עד אז תבדקו שאין לכם פצע בקיבה. או נוד כלוא, גם. חס וחלילה לא להגיע ככה.